המטרות. שם שקיבלתי, תמשיך. תטפס לגובה 25. תטפס, יש לי מטרה על אף 20 מייל. רשאי, ברא 343, 20 מייל, רשאי. פקר אסף הוא המוביל, תוביל אותי אליו. אמיר, קח צפונה 360 כ-30 מייל אסף לפניך, זוג מולו חמים, שים שאתה נקי. מיישים שאתה יכול לדעת לכיוון למסלול שלהם? אתה פוקס עליך. אתה יכול לתת לשימשי כיוון למסלול שלהם? שימשי ברא 331 25 מייל. כרגע אתה תמשיך לדחוף, אתה קח כיוון צפון 350. אני נפלתי. איבדנו את הסף. אמיר, ברא 360 40 מעל. 360 40 מעל. אנשים שקבל אצלך ב-6 חם עליך כ-12 מעל, F-16 חם עליך. קח שמאלה, אנשים שאם אתה יכול כיוון 325. שברא 208, 10 מייל חם עליך, F-16, גובה 14. קיבלתי. בשעה 11. הורנטים באוויר. אמיר, 342, 24 מייל חם. 342. שימשי, 2305 מייל, צד ימין שלך, שעה 1. גובה 6.5. שהוא חם עליך? אני מנסה לברוח לו. תברח לכיוון בסיס, זה יבלבל אותם. כיוון בסיס 324. חונים? הורנטים מכה מכה, קוד צפונה 360, תפסו לגובה 25. קופי, 360, גובה 25. שם שכיוון לבסיס 3180 מעל חם עליך, F-16 חם עליך כ-5 מעל. צד שמאל. חיובי, יש... יולו פה. יש לי משום מה בראייה ברדיו. אמיר, פוקס 3. 3-4. אמיר, איבדנו את שימשי. אמיר, ספלאש. יש עורן. אמיר, תתקדם. אמיר, תתקדם 351. 351. אמיר, ברא, 3... חיובי, שומע אותך חזק מדי, אם אתה יכול טיפה להחליש, זה יהיה נהדר. 004, ברא, 3... 30 מעל, שלישייה חמים עליך. אמיר, ברא, 004, 26 מעל, חם. גובה 2000, גובה 1700, בנמוך. גואלה של התדר. אמיר, ראשון ברע, 3-0-16 מעל, גובה 2000. פוקס. אחד מסיע. יש מבקר עירות, ברע, 0-2-0, 19 מעל, זוג. גולש? חיובי, אני מדבר,
לדווח לו, גולה, שוברה, 0-2-0-0-3-0-5-10-0 אני מזכיר לכולם לכבות אורות אחרי אמרה בישה, עברה לירות 0-2-5-28-מייל, זוג F-16 לכבות אורות יכול לגלות לנו איך עושים את זה? לא עכשיו. החצן על אל. בקר, אסף אוויר אוויר אחרי הבמה המרדיס. אסף צפונה לכיוון 3-7. אבישמי בקר, ברה 0-2-0-21-F-16 גבוה, גובה 25. שמש, ישר לבסיס, ברא 0-2-6-25 מעל, ישירות פול מסרט. כרגע עברת אותה. אחד, אמרה. שמש, כיוון 0-2-5-25 מעל, אתה מול, מול, מול בסיס. אתה מגיע בדיוק מול מסלול, תמשיך כיוון 0-2-5-22 מעל. בקר, אני גובה 26 להסתובב ואני נוסע עליי רק חום. אבישי, בוקר טוב, קח ימינה, כיוון 0-9-0-15 מעל. תפיל עליי. אבישי, בקר עירות, ברא 0-4-0-7 מעל, גובה 21, חם עליך. פוק 3, מטרה על האף, 15 מעל. שמש, תמשיך, תמשיך על הכיוון. בקר ממולי, אמיר. 0-2-5, אמיר, אין לי מי. רחוק? איזה מרחק? אמיר, ברא 3-6-8 מעל, רשאי פוק. הוא במרדף אחרי. אחד מחבי אורות. פוק. אחד מחבי אורות. נפלתי. אני על יבש מלא. לא פה. גובה נמוך שמש ברא 0-3-0-10 מעל יש שם רעות אתה מול המסלול 0-3-0 שמש שמש ימין על 0-3-4 אסף שמאלה לכיוון 2-5-0-8 מעל גובה 7 אסף 2-5-0-2-4-0 זהירות אסף 2-3-0 מגע נתן, אתה שומע אותי על 119? פוק 3 שנייה, בדיוק חזרתי למטוס אמיר כן בקר מהאונת ג'וני בקר ירוד, שים לב, ברא 3-2-0-10 מעל גובה 3.5 אויב ירוד, אין לנו יכולת להתמנה שימשי עתיים בדי ספייק F-16 אנחנו נפלנו ממריאים עוד... בדי ספייק F-16 נפלתם כול שימשי יופי של... כן, חזינו לבקר שלח אותם לגובה 25 באו מולנו לטוס נמוך כולם שימי סטטוס? בואו נעשה כולם מטס מסודר, שמת ונתן אני באוויר, אבל אתה אמרת שסיימת אנחנו בשדה כרגע, מחמשים אוקיי, בואו כולם
בואו כולם נתחמש ונמריא כל הרביעיות כולם ביחד לתקוף להם את השדה, בסדר? האורנטים בדרך לתקיפה. אמיר, יש לך... חזור? אמיר, יש לך טילי אוויר אוויר? טיל חום אחד. ג'וני צ'יטה, שימו לב, יש לכם ספייק של אויב רע 0-4-0-12 מעל גובה 5, גובה 6, שעה 1, חם עליכם, F-16. מה הסטטוס שלכם, שימשי? אני רואה שהם חמים. ג'וני, קרוב, קרוב עליך, 0-6-0-4 מעל, חם עליך, שעה 1. את הגובה 3603. אוקיי, תצאו מהבסיס חשוכים, הם כבר קרובים אלינו, נראו אותנו יוצאים לתאורה. תשנה מפלאש לסטדי, או שאם אתה רוצה לכבד את האורות, פשוט תשנה לאוף את המאסטר. יצא שמאל אמרו? כן, הקונסול של התאורה. אתה מדבר על F-16, נכון? כן. אז בצד שמאל, יש לך מאחורי המצרת, מתחת המצרת יש גם את הפאנל של הזעת, ותחתיו את הפאנל של התאורה. צ'יטה, צ'יטה, יש לך על השש זוג, תתייחס, תתייחס, רשאי חוק לימין. אבי, תשבור צפונה, 327. יוני, יש לך על השש? עוד? מרחק שלו. יוני, על השש שלך שתי מעל, חם עליך. אבי, על התדר? מה הגובה שלו? חיובי חיובי על הסדר, יובל. אז שלחתי אותך 327 לצפון, אתה יוצא דרומה. בונה 327, לא קיבלתי. יובל, מה הגובה שלו? הוא כרגע גובה 5, חם עליך, תתחיל חוק לשמאל, חוק לשמאל. עוזי 2, פיינל סוצ'י. אם שיש לך בשש, F-16 חם עליך, מתקרב מכשתי מעלה, חם. שימשי. קיבלתי. שגם אצלך שעה אחת חם עליך, F-16. יוני, אתה חופשי, קח 315. יובל, יש לי זוג על האף. רשאי. רשאי. שחררתי. מה הסטטוס של הטאקה? קודוש, מה? גולס מבקאפ? גולס מבקאפ? גולס טאקה? ייקח גם הרמים. תמשיך על האף, על האף, שים לב, 360, 15 מעל, אויב, גובה 5. אני מציע שרק ארמי. תודה. שימשי, כיוון לבסיס 030. גולס, אני צריך שתשמיד F-16 020, 10 מעל, גובה 6.5. זה לג'וני? זה לגולס. גולש, גובה 15, 0-3-0-10 מעל. כיוון לבסיס, 3-1-0, 3-1-0-25. שימשי, כיוון לבסיס, 0-3-5-18 מעל. אף שלך, אסף, על אף, אויב, 0-2-0-4 מעל.
גולס, אתה מרג', אתה מרג' כיוון 0554 מייל, על אף גובה 16. שים לב פוקס עליך מרחוק, מעוד 16, גולס הגנתי. User joined your channel. סוללות. אסף, 190-5 מעל עליו, חם עליך שעה אחת. אני נרול עליו. יאללה, תפיל אותו. קר 724, אתה יודע להגיד איזה מהקבוצה הזו ידידית ואיזה אויף? גדעון יפרה 300-34 מייל. זה הדרומית או הצפונית יותר? הדרומית, דרומית, הקרובה עליך? יש לנו עוד אחד על אף כיוון 315. בקר איפה אסף, אמיר? אני בפיינל, נחיתה. קטע לקשר, אוך מבקר ירוד, 323, 7 מעל, גובה 18, F6. חם עליך. צ'יטה. צ'יטה מירוד, 320. טוני מסיר. עוד פעם באה, בסדר, טוב, פעם באה אם אנחנו מתחדשים אז בואו נתאם את החימוש. עכשיו בפיינל.
לא צריך. User was moved out of your channel. סטמו. מי זה אני? דיקלה? תודה. אתם אמורים?
מגנום. גדעון, יש לך אוויר אוויר? גולה, שיש לך איום משעה 10-8 מעל, מכיוון 0-2-2. שים לב, שלישייה חמים עליך. אמיר. אמיר, אוויר אוויר. מגנום. 3-6-0-10 מעל. עוד שם. אמיר, גובה 7, גובה 10, על אף שלך זוג אוהד. מרס, כיוון בסיס. פוקס. 6-0, 15 מעל. אמיר, גובה 3, 6-2. נכנס לירוץ. מי דיבר? שיטה, תותחים בלבד. תיירות 3-6-0-2 מעל, כרגע קרה לפניך, גובה 4. אני עליו 2 מייל, אבל אני רק עם תותחים. בהצלחה. ג'וני, כיוון לבסיס 3-4-0-27 מעל. אגב, 3-6-0-20 מייל. קיבלתי, אני בירות פה. קופי. אנחנו צריכים לקוט את השמיים איכשהו, זה בלתי אפשרי. אמיר, 276, 276, 4 מייל, עליו. אמיר, 260, עליו, זוג אויב, כוח, קרים. איבדתי אותו. ואז אתה מול בסיס. שימשי, מול בסיס, בסיס בשעה אחת שלכם. קיבלתי, אני על הבורקרים. יובל, כי לפניי? פוקס. ג'וני, דבר. יובל מג'וני. דבר. נקי לפניי? נקי. תשאיר כיוון 336-19 מעל. אמיר, צד ימין, שגור לימין, 2 מעל, 248, אמיר. הופלתי. גובה 7. אמיר, חוק לימין. עשו עליי סנדוויץ'. לא מעניין עכשיו. לא תספיק. אמיר, 0-1, כמה זה הפגיעות? אמיר, שעה 2, חוק לימין. ג'וני, חם עליך, 0-20 מצד שמאל, שעה 10. ג'וני, 5-L. ג'וני, תמשיך בנמוכים. הוא חוזר לבסיס. אמיר, 0-9-0. ג'וני, כרגע אתה נקי, תמשיך. גולש, כרגע יש לך בודד באזור GH17, כיוון 360, 350. אמיר, בשבילך, אמיר, 040, 3 מעל, חם עליך. אמיר, חולף אותך. מטוס עליו של שימשי גובה 3, אני יכול להפיל? רשאי. עליו כרגע. שימשי 214. ג'וני, אתה נשאר בבקר. שיגרתי עליו טיל ראשון. בקר, יש על בר אויבים? אמיר נורים. שימשי לא פגע. טיל שם. אמיר נורים. אוקיי, פק. המטוס הופד. יופי, תלכו לבסיס. בסיס אצלכם 010. ג'וני, ATM88. יריתי 4 מגנומים עליי, 2-3. אמיר, כרגע מטוס בהמראה, 0-2-0-5 מעל. גובה דק, 1-2. בקר, אתה רואה? מצב התקעות? אמיר, אתה חולף אותו עליו. אוו! מה קרה? טיל בפנים.
905 מעל, גובה 9, גובה 10, חם עליך, צד שמאל, חוק לשמאל, עשה. צב, 075, 075, 5 מעל, גובה 13 בטיפול. יובל, סטטוס דקה? צב, אתה היית אומר שגובה 16. ג'וני, יש לך 6, האם אתה פנו לאוויר אוויר? לילי פרש, אין לך אוויר אוויר? כלום? יש לי, אני עם שני חום. איפה אתה צריך אותי? תחזור, תחזור חזרה, 360, 360 בבקשה. צביקה מבקר עירות, צביקה 360 צביקלה. צביקלה כן צביקלה, ספייק, אוויר אוויר, 090 שעה 314 מעל, גובה 5. באיזה גובה? אתה יכול לעזוב שמית לגבות? ביקה, חם עליך מטוס בשעה 4 שלך 2 מעל, גובה 5. שבור לימין, חוק לימין במיידי. קיבלתי. בשבילך, אני ביטלתי על דוק פייטיזון, ניסיתי, הוא ברח. הוא אצלך ב6. ורש, 3310 מעל, גובה 7. ורש, 11, 3207 מעל, גובה 7. ורש, 322. שנייה, טיל עליי, טיל עליי. לימין, אצלך בשעה 4, אויב בגובה 5. מישהו מהכחולים תקף את הספינות, זנדליק 8? חיובי, גדעון עובד. כל הספינות הושמדו? עדיין אני מקבל אותם במפה. מישהו יודע להגיד שהוא תקף את הספינות? גדעון, דווח. גדעון, אבל תקפתי, אבל לדעתי זה לא היה עם הצלחה. נתנים הבוקר... כמה ספינות יש? שלוש ספינות, יש שני מקבצים, הדרומים ביניהם זה אדומים. חזור שני? יש אדומים בכלל. איך מבדילים בין ספינות של האדומים לכחולים? זה אדומים, זה אדומים. לא הבנתי, תחזור שוב. בקר, צריך עזרה, אני פה לבד עם הרבה אדומים. מי דיבר? אסף, אסף. כך דרום, 1-7-0. בקר, מבקש לדעת איזה אויבים יש על ספיקלה. יש לך בשעה 10, בודד, גובה 280, 10 מעל. גובה 5. קיבלתי. אסף, 1-0-0-3 מעל, חולף אותך בגובה 4. מהכחולים, שימשי ושמש הולכים לספינות, תיקחו את הסקאדים. אסף, תמשיך, תמשיך, 0-9-0-13 מעל, גובה 5 או יר. אוכל לתדר? אסף, 0-7-0-0-7-0-10 מעל, גובה 4. נתן, שומע על האדום? המשך. User disconnected from your channel. למה הוא לא מדבר? אתם הצלחתם, תן את הסטטוס שלכם, הצלחתם להפעיל איזשהו, לתקוף איזשהו מטרות? לדעתי הבונקרים עדיין עומדים. אני הפעלתי להם פצצות, אבל לא נראה לי שפגעתי. אוקיי, אז אתם ממשיכים על הבונקרים, אנחנו הולכים לספינות. אבישם מבקר עירות? קיבלתי. אבישם מבקר עירות, 025, 10 מייל, גובה 6, אויב. 025, 10 מייל, דווח לי 6. כרגע חם עליך, 033, 7 מייל, חם עליך. גובה 7.5.
אבישי, תן פוקס, נו. אבישי, אתה ליד האוניות? לילי. מי מהכחולים על יד האוניות? שבי, ארבע שתיים. גדעון. גדעון, תקפת איזושהי אונייה? ניסיתי המאבריקים, אבל לא, לא היו פגיעות, יכול שהם הורידו אותם לפני. אני בדרך ליאף מסף. אביש, יש לך שש קרוב, תשבור. אביש, חוק לשמאל, חוק לשמאל. אתה תחזור לשם לשפט. איך אתה מבדיל בין ספינות אדומות לכחולות? שיטה, תחזור 360, אבי שקח אחד הדרומיות. קיבלתי הכחולות עם הדרומיות. מטרה הופלה? שלילי. אבי שיש לך 6, תשבור. שיטה, בקר. קיבלתי, מטרה לא הופלה, קיבלתי. אבי שיש לך 6, חם, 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 תשבור. אמיר פנוי, להעביר אוויר. חיובי. אוויר שתי מטרות, 313, 20 מעל, זוג. גובה 8 אויב? בלי גובה. ג'וני ויואל פנויים לעביר אוויר. אבישי, צד ימין שלך, שעה 3, בוא חוק לימין. אבישי, חוק לימין, גובה 5. F16 כמות איתך במספרה. אמיר, קבל ברח חדש, אמיר, אני צריך אותך לברח חדש. בקר, איפה הוא? בקר. אמיר, 030-16 מעל. שימי, צ'יטה. מה קרה, אסף? צ'יטה, שלום. פוקס. לא יודע, פלתי כמה, ואז נפלתי. אמיר, פוקס ארוך, תתקרב. שקט על התדר. צ'יטה, 3114 מעל. גובה 7.5. חיובי. אמיר פוקס ארוך שלך, 0410 מעל, גובה 13, חם עליך. זה הזמן לפוקס השני. בקר, פנוי לאוויר אוויר. יופי של ספייש, אמיר. תודה. לביו, תמשיך צפון השלוש השפט, כרגע נקי. קיבלתי. שבי, אחד אחד ממריא על 06. שיטה, 12 שלך, פוקס מעל וחצי, תן פוקס גובה 12 פוקס 2 נוסף יופי של קיל, יופי של קיל שיטה מעוצע פיוט, מי זה פיוט? מגנום אזור נקי? רחוק מגנום, אמיר אמיר, מה גובה מרחוק, אמיר? אני גבוה וזה הטווח. לביו מיובל? כן, המשך יובל. לביו, 353 30 מעל, חם עליך, גובה 15, תתרגם עליו. 353, כן? קיבלתי בדרך. אמיר, שעה 11-16 מעל, חם עליך, F16, תשבור 0-0. אביו פול מיצרי אביו לירות 0-3-6 בקר זה דדי, אני לא יכול לשדר על הקשר אני משמיד סקאדים, תביא מישהו שיעזור לי ליד הסקאדים תחזור לביתה, 0-9-0-40 מייל, תחזור, תן גז
090, פול מצרת, 40 מייל. עוד כמעט. גם אני יכול לנעות. אמיר כרגע נקי, אמיר פייק, F-16, ברא, 320. לביו, שגר כבר, לביו. לביו, עליו חם עליך, 5 מייל אתם חולפים. שיגרתי, שיגרתי, פוק 2. מצוין. אין פגיעה. שיגור עליי. ממחר ירוד. חלפתם. קיבלתי, אני חוזר אליו. אמיר, חם עליך מכיוון 300, 10 מייל. גובה 8. בקר, מה נמצא מולי בוורש? ב-340 פחות או יותר? בואו תמשיך כיוון. חוק לשמאל, חוק לשמאל, כיוון 0305 מייל. לביו, אתה נקי, חוק לשמאל לצפון, לביו, חוק לשמאל לצפון. קיבלתי, שמאלה לצפון. יש לי נעילה? לא. מיר, פרש, 314, 10 מייל חם עליך. טיל עליי. שיטה אוויר אוויר? שלילי אוויר אוויר, אוויר קרקע כרגע. ווינצ'סטר אוויר אוויר. בקר, אסך אחרי המראה, אוויר אוויר. ג'וני, אחרי המראה, אוויר אוויר, הרם. ג'וני, תמשיך צפונה. אני מיושב צפונה, יש לי... ננעלתי על אויב על האף שלי, רשאי? רשאי, רשאי. כיוון 050-8 מעל. אמיר, אתה נקי. אמיר, שבור לשמאל, אמיר. חוק לשמאל. אמיר, מטרה שעה 9 שלך, אתם חולפים עוד מעט. צ'יטה, תמונה, אתה אחד מול שלושה. שוגר, הרם, יוצא. שבי 24, 096, 23 מעל. מה יש מולי? ג'וני, תמשיך צפונה כרגע נקי. קופי. ורש, מבקר ירוץ, נטשתי. 15 מעל, האויב, גובה 10. קיבלתי. ורש בזריזות, ורש 010, 10 מייל גובה 12. קיבלתי. ג'וני לירוד 060, 20 מייל. גובה. ורש תצא הגנתי, ורש תצא הגנתי. 1-8-0 מה שצחה בשעה 11-5 מייל חם עליך בודד גובה 13. קיבלתי. מה שצחה פרוט שלך שעה 11 חם עליך. תהיה עוד ברא 3-1-0 4 מייל אויף גובה 10. דדי גובה 10, חולף אותך מימין לשמאל. פייק, יפה. ג'וני, 342, 10 מייל, חם עליך. גובה 5. פוקסטרי. ג'וני, לך הגנתי. קאפי. מתגונן. User disconnected from your channel. דדי, אוויר, אוויר. דדי, אני צריך אותך ל-320 מייל.
אוויר או אוויר, או אתה הולך לאוניות? אני הולך על הארמי, על הבסיס, ואז אני אוויר אוויר. תיקח כבר לכיוון בסיס 360. עוזי 2-2 הולך על הבונקרים. מי זה אוך? אוך אתה בקשר? אוך 312, 6 מייל, חם עליך, גובה 17. דדי, אתה שומע על הטימספיק? יוני, יש לך 6, הגנתי, הגנתי, פול מסרט ל-180. דדי, קח שמאלה 270, 270, 13 מייל, גובה 7. פיוט 09 שומע? פיוט 9 שומע? מה קרה, יובל התנתק? כולם התנתקו? לא, עם הקשר. אני אתה יכול לחזור 360. דדי, אתה שומע על הטימספיק? דדי, על האף 260, 7 מעל חם עליך. זה 3 מטרות. גובה 6, גובה 9, גובה 10. צ'אנל סוויץ'. יוני, 3-0-2-0 לירות. עוד בכיוון. אני 3-1. רגע, איבדנו אותו. יוני, 0-2-0, 10 מעל, גובה 8, גובה 10, זוג. שימו למטוס נוחת. עכשיו כיוון בסיס, 030, 30. נשארה רק אונייה אחת. נשארה עוד אונייה אחת. יוני, שים לב אחרי פוקס, צד ימין שלך חלף מטוס, הוא נכנס אליך ב-6, חוק לימין. ג'וני, ספלאש? לא ראיתי ספלאש כרגע. שים לב, אתה 1 מול 3. בקר, מה הסטטוס של המטרות? כנראה רגע, ספינה 1, 3 ובונקרים, אני לא יודע. עוזי 2-2 הולך על הבונקרים. שבי 1-1 זה הולך לבונקר. בקר מצ'יטה. ג'וני, אתה ב... ג'וני, אתה בפרפול מול שלושה, שים לב, תבדוק 6 ו... שבי 2-1 בקר מצ'יטה. בקר, נראה שאיזה 3-4 אדומים רודפים אחריי בגובה, אני אמשך אותם לכיוון הים. אסף, אני איתך. צ'יטה, לכיוון 360 במיידי. יש לי מטרה על האף גובה 10, תאמת. שלילי, גובה 10, גובה 9, גובה 10, גובה 9. יוני, תמשוך דרומה, תמשוך דרומה, צ'יטה בדרך. יוני, קח לכיוון 2-0-0, כמו שאתה. 2-0-0, יש לי ג'ף על הזנב, זה 16. אני עליו, אני עליו. יוני, תמשיך 2-0-0. יש כיוון צפון, תתקדם, ניתן לך בהמשך. לביו. פוק 3, פוק 3. לביו. כן, יובל. 0-3-0, גובה 9, זוג, F-16, F-15, חמים עליך. 0-3-0, אוקיי, לוקח ימינה. יוני, תהיה בנמוכים עם פול מסרט. אמיר, אתה אוויר אוויר? תקיפה, כבד. קיבלתי. פוק 3 נוסף. יוני, אתה יכול לחזור או שאתה יכול לחמש מחדש? יוני, כרגע נקיף לכיוון 0-3-0.
רדיו 040-050-5 מייל, גובה 4.5. קופי, קיבלתי. שים לב פרנדלי לפניך, תלך לכיוון מה שאמרת לך, 060 לירות במיידי. 060-060. גובה 5. קיבלתי, גובה שלי. קיטה, חלפת בצד ימין שלך אויב. וזה את הפוק שלך על GF17. פלש. קיטה, חוק לשמאל, חוק לדרום. אביו, סגר. יובל, מי פה לידי? אויב, אויב. ג'וני, שעה 11 אויב, 12 אויב, אתם חולפים מר. יש רביעה שולחת עליי, הרחק מהבסיס, הבסיס שלהם אמרו להיות פנוי עכשיו. קיטה, 150, מרג' גובה 2, אתם במספריים עם פרנדלי ועם F-16 בודד. ג'וני, צד ימין שלך. פוק 2. פה יש. ג'וני, צד הרום, 180. פוט. לבי אצלך בשש, תשבור ימינה. יוני, לא, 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 קיטה נורים, קיטה נורים. יוני, שבור שמאלה, אתה פוקס לפרנדלי. יוני, צד ימין שלך בשלוש. חליפה, חליפה גובה 7.5. סטנדביי, קיטה יש לך 6, תשבור לדרום. ג'וני, צד תותחים בלבד. היית טוב. גולש בקר לירוד, 340, 13 מעל, גובה 10, חם. ג'וני, על אף, על אף שעה 1. גובה 8. הוא הולך לימין. הוא הולך לימין. שמי, 327 מעל. גולה 310, 4 מעל משמאל, חולף אותך בשעה 11, גובה 11. אני איש חשי. עזוב את בי. אלי, תחזור לצפון, תחזור ל-0-2-0, כרגע הוא הגנתי. יש משהו באזור שלי? גולה, כרגע לא, מטרה לא הופלה, שעה 3 שלך, חוק לימין, חוק לימין לכיוון צפון. יש לך 6 ביב ואתה במרדף, מציע לך לשבור לימין, שים לב לדלי. שעה 3 שלך, כרגע חם, 3-3-3, 2 מעל גובה 6. בקר, מה יש לי על אף 45 מעל גובה 30? גולש מרץ, חלפתם, חלפתם מרץ. תגיד, תעזור לו, 0-2-0-7 מעל, אתה יכול לשגר טיל. בקר מאסף, מה יש לי על ה-45 מעל בגובה 30? אסף יש לך 6 ויש לך... אבא, אסף יש לך 6 מצד ימין, תחזור, תחזור, תחזור. 6 במיידי. אתה רוצה להפעיל את האירוע? להפעיל את האירוע? שלילי. אתה לא יודע, יש לך 6 תתייחס, יש לך זוג מטוסים חמים עליך, בצד ימין. 4, חם עליך, גובה 12. משגר עליך עוד פעם. שיט. אסף תשבור להגנתי, הגנתי. סף זול. הוא לסן בית. נגד 4, תמשוך לכיוון 2-7-0. יוני, שים לב. יוני. יוני, אצלך בשעה 10. אוקיי. אתה נקי, יוני, תמשיך לי בסיס אם אתה יכול. תמשיך. יש לך עם מה לתקוף בסיס? רק הרמים. מצוין. לך אתה כרגע נקי, הבסיס לכיוון 313 מעל. הלאה. אין יותר קרקע אוויר אצלנו בבסיס. לביו בקר ירוד. הכל נוטרל? לביו, 3-3-3-7 מייל חם עליך, טיל יורה ארמים. גובה שלו? גובה 6, גולש כרגע אתה נקי. תמשיכו צפונה, גולש. ורצה אתה נקי. קיבלתי. ורצה צפונה, גולש צפונה, דדי צפונה. מי זה אוף? מי זה אוף? קאפי. וואז, למה לא עונה?
גבי, המטרה אצלך בצד שמאל, כרגע 250, 3 מייל קרה, גובה 1.5. קיבלתי, קיבלתי, סוגר עליו. גבי, 250, 3 מייל, אתה רשאי טיל. הוא הולך דרום, חוק לשמאל, חוק לשמאל לכיוון דרום, 1.80 לירות. קופי. בר שאתה נקי, גולה שאתה נקי, אוח אתה נקי. ג'וני, מטרה כרגע בסיס 310-16 מעלה, אתה יכול לתקוף כבר. כרגע אני כואב. אני עם תותחים בלב. מישהו מהכחולים הולך לבונקרים? חיובי, אני בדרך אליו. אמיר גם בדרך הנוספת. עוזי 2. מה המצב הספינות? גולש חיובי 3213 מעל, גובה 16, רשאי. פער שצריכה בצד ימין מטרה, גובה 0156 מעל, מטרה חמה, 17. ג'וני, אתה מתקרב לבסיס, תיזהר מינון מם, וכרגע אתה נקי, יש לך ב-6 רחוק F-16. מציע לך להסתובב לכיוון הפוך 136. עוד אני מחפש פה תקעות, אם אין כלום אני אתחדש ואבוא לתקיפה. תמתין, יש מטוס באזור חם עליך, תעשה חוג לשמאל אם אתה יכול. שלילי, בינגו. מצלחה נקיטת עונג. בקר 724, יש לך פלאס שלי? גולה ספלאש, שבי... תמשיך לכיוון צפון. מי דיברת על 2-4? קיובי. אני על המסלול, אני בשדה. אמרות עצמאיות. לא דיברתי על זה, מה, לאן אתה צריך אותי? קאדים, הספינות, מה מצב הספינה? יש עוד ספינה אחת, נשארה באזור, אתה יכול לחזור לשם, רק לטוס מהר עם זה. עוד, עוד. וזה המראה של אוויר אוויר שלהם בסדר. יש רק אחד, איך? בקר, גבול יש כרגע GF-17 באוויר ויש לו שם אמריאו, תמשיך לכיוון צפון, ברא 350-17 מעלי, כרגע באמרה גובה 3 בטיפוס, חמים, זוג מטוסים F-16. בר שצריכה אותו נתונים, בר ש 346-12 מעלי גובה 4 בטיפוס, רשאי. בר שגר כבר. לא יודע למה זה לא משגר לי. כבר סך חוק לימין, גולי שצריכה מטרה בשעה 11 קרוב 3377 מעל. אוהד מבקר 3015 מעל לזוג מטוסים גובה 13 בטיפוס. גולס כרגע את ההגנתי, שים לב, קח ל-090. גולס, קח לך פרנד ל-090. שומע, ג'וני. אוהד, תשגר, תשגר, אני צריך לשגר עכשיו. עכשיו למטרה, 290, קרוב 6 מייל. קופי. אוהד, גובה 22, שגר על... גולס, מטרה אצלך בשעה 9, כרגע גובה 22. עברה מצד שמאל את המרץ'. גולס, שתי מטרות בפרבול, גובה 22.
אחד, יש לך בשש שתי מטרות, אתה לא שיגרת עליהם, אז תמשיך כרגע על האף שלך מטרה 3057 מייל, תשגר. אמיר, תמונה 360 20 מעלה, גובה 22, גובה 18, זוג, תוקפת פרנדלי. רק תיכון. שיטה, 338, שלושה מטוסים ימריאו לכיוון דרום. כרגע יש לי מטרה על האף, אני משגר. חוק 3. זה רחוק. 10 שניות, רק טיבי. תמשיך כרגע את הנקי, אמיר אצלך באישה, אמיר 3-0-12 מעל, גובה 6, חם עליך. מישהו מהכחולים תקף בונקר? לצערי לא הצלחנו עדיין. אין תקעות אבל בשדה, השדה נקי מתקעות. למה לא נותן לי? אתה מוכנה שהייתי באוויר בטי-ג'י-פי ראו עדיין את הבוקר. שימי, שימי, 3-1-4-9, 10 מייל חם עליך, גובה 9. פוק 3. אמיר, תחזור לצפון, אמיר, 3-3-6. להמרי אמיר חם עליך F-16 מ... משייס אמיר לאויב ברא 3347 מעל לא יכול להתמודד איתם אבישי, 3-5-0-20 מעל, חם עליך F-16 גובה 6 ג'וני, אצלך אותה מטרה, גובה כיוון 0-1-4-14 מעל F-16 חם גובה 6 עוד, אני ללא אוויר אוויר ג'וני, קח שמאלה לכיוון 3-0-0 אבישי, על האף, אבישי, 3-5-0-14 מעל אסף, אותה מטרה, 3... 6-0-17 מעל, אתה מספר 2 פיק אלה לבונקרים יוצא גולש אוויר אוויר לביו אוויר אוויר גם זריזות 3-1-0-60 מעל זוג F-16 לכיוון פינות שלנו קיבלתי 3-1-0
יוני, תמשיך לי 360. ג'ון. אבישי, מטרה, אבישי, עוד פעם, מטרה, 0-3-0-13, מה עליך, מה עליך, גובה 13? תהיל עליי תקע, מישהו תקע בונקר מהחולים, אם כן, איזה נונצליק? 1 ו-2 0-1-3, אסף, אותה מטרה, 0-1-3-13, מה על גובה 13? אמיר, שני, אין לי מידע תוצאות. אמיר, 2-4-4-7, מה עליך, מה עליך, 0-6-3, גובה 3, שעה 3 שלך. אני 40,000 רגל. מבין שני הבונקרים מושמדו? זרקתי פצצות, לא יודע המצב. אמיר, אתה עכשיו נותן פלרים? לא. לילי. מי שתמשיך לכיוון צפון. יובל, אמרת לי להמשיך צפון? חיובי. ג'וני, כיוון צפון 01-030 מעל. אמיר, מטרה 3-1-3-20 מעל. יובל, אני אמטיל אחד לחירום, חום, אז אני אמשיך מטרה. תמשיך, תמשיך לכיוון צפון, לבונקר 3-1-2. בונקר שני הושמד. רבי, תן פול מסרט בבקשה, 3-1-0-40 מעל לזוג F-16, תוקפים את האוניות שלנו. גולש, גם אתה, אם אתה יכול, אוויר אוויר. קופי, קיבלתי. גולש, 3-0-0-40 מעל. ג'וני, אם אתה פנו לאוויר אוויר, להפריע ל... זה הזמן. 2-7-0-30 מעל. ג'וני, 2-7-0-30 מעל. רות, יוצא לשם אם תלכו. שבונקרים בצד... פוסקאדים נשארו פוסקאדים? יש לי קורקשן, אני לא רואה אותם, לא מקבל אותם בו. דבי, על מי אתם יורים בגולש? תשאל. אני עוד לא יורה, אני בכיוון 3-0-0. יש לי בדאטה לינק את הזוג F-16 אויב. יופי, 2-9-0 נכון לעכשיו. יובל צ'יטה. המסלולים. המסלולים ובס... יובל, אם אתה רוצה אותי בדרך לתקיפה על המסלולים, תגיד לי. אבל יש לך עכשיו... אבי, שעל אף שלך מטוס אויב גובה 10, על אף, 10 מעל. מישהו פנה? אבי, ש 0908 מעל, חם גובה 1. גדעון, תזדרז, 314. גדעון, 314, 30 מעל. קיבלתי. קבל אני על מטרה בכיוון 307, 32 מייל, האם זו המטרה? 314, מטרה ממך של גדעון, 314, 30 מייל. אנחנו נמשיך בכיוון, לא חימוש אוויר אוויר. יוני חיובי גולש 2-8-0-20 מעל על האף. יובל, אפשר תמונה? שנייה, מי זה? אבישי? אבישי, כרגע חולף אותך מטוס בגובה 7. יופי, סלש, מצוין. עוד אחד, אבישי, עוד אחד, כיוון 3-4-5, גובה 10, 10 מעל, גובה 17. קיבלתי. קיבלתי עליך, 2-8-7, 10 מעל, גובה 3. משמאל, 2-4-1, 15 מעל, אויב. גובה 3, גובה 4. לא נעלה אף.
באדי ספייק F16 מגיע לסוף שלו. באדי לוק. אוהד מבקר ירוד, שמאלה לכיוון 270 לירוד 8 מייל, גובה 16. שיטה עליו. גול, יש עוד אחד בהמשך, ברא 270, 10 מייל, גובה 8. הוא הולך צפונה, משמאל לימין. גול, יש עליו. אבל תכווין אותי. כרגע גולש מטפל פה, אני רוצה לך חזרה יוני אם אתה יכול. יש לך משהו נגיד ספינות לעשות? פוקס 3. יש לי 4, יש לי 8 מרק 82. מה? אני ספינה לכיוון 2, ברא 227, 18 מעל. בקר 724, אני רק מוודא שוב, זו הסירה הבודדת, נכון? הדרומית. תגובי, יש לך ספינה בודדת על אף 31512 מעל. מאוד קיבלתי, אני 40 שניות ברייפה. רביו, כרגע אתה נקי, באם פרנדלי תחזור ל... רביו, מה הכי מושך? יש לי 4 פצצות ג'יידם, 38. ותתארגן על הספינה. רביו, 233-13 מעל. קיבלתי 233-13 אמיר, תחזור שני. סוצ'י פנוי, אפשר לנחות? שלילי, דדי מיושר. דדי, זמן להמרה? ממוי עכשיו. אמיר, תוריד מירוד, אתה אחרי זה, תמשיך גישה. דדי, איזה קאדים שוב אמרת? יובל מצ'יטה, תמונה. צ'יטה סטנדביי, לא... שיטה כרגע נקי, תמשיך לכיוון צפון. יש לכיוון צפון על האף. ג'וני, חפש פייקים, חפש יופי, ספינות הושמדו. מדדי, נ"צ 5, 6, 7 לתקיפה. ג'וני, קבל נ"צ, ספינות הושמדו, לאגר, ספינות הושמדו, כיוון 2, 7, 0, 9, 0 כולם. קיבלתי 0, 9, 0. אוהד, בקר עירות, זה עירות, אוהד, 330-12 מעל, גובה 6, F6. אז לך לקרקע, צ'יטה, 330-20 מעל, אוהב, גובה 7. 330-7. נהיה, בקר חוזר דקה אחת, אני אאוט. איזה מצרר לקחת לסקאדים, CBU כמה? 9-7. או 105. נכון. מישהו רוצה להמריא עם שמש לעשות את ההגנת כבד? אמיר יכול, הוא זה 2-2 אם צריך. חיובי, אני מתחמש אוויר אוויר. שומע. מה התדר UHF של התוקפי סקאדים? מי הזוג 18, גובה 25, שעברו מעל הספינות, אחד גובה 16, השני גובה 25. ג'וני, זה הקדמי. חיובי, אתם שמים לב לאדומים שמקדימה, כן? לביו, תמונה, חיובי.
קלאביו, תמונה אצלך 044-13 מעל ג'ל 17, גובה 36. ג'וני אצלך... חולים הכבד, עכשיו אני ממריא אותו, אז תשימו לב להגן עלינו כי זה יהיה one shot. אני עכשיו מוציא אותו לדרך. ג'וני 056-16 מעל גובה 22, חם עליך 16. שלנו? כל הסירות שלנו מתות, כל שלנו מתות, לא שלהם. גם שלהם. מקודם זה נתן את ההודעה ששלהם נפל. מצוין. שיטה עליו, אתה חולף אויב גובה 5. רשאי. גדעון עליו, רשאי. פוקס 2. יופי של פוקס. יוני, צא 090 במיידי. פלאש, שיטה 0. פלאש. יש פה עוד אחד. כרגע הוא נפל ויש ג'י שפס, תגיד אתה תמשיך לכיוון 270. 270 ממשיך. אוקיי, קבל ביטול, הוא נפל, כולנו הביתה. גדעון, צ'יטה הביתה, ג'וני הביתה. 2-4 קיבל, אני חוזר. צ'יטה כיוון 1-2-0, ג'וני 1-2-0. לא להמריא? 2-4 כיוון. 2-0, ג'וני ספייק, אויף, ברא, 0-7-0, 15 מעל, גובה 6. ג'וני, 0-7-0-6-0, 12 מעל, גובה 6, חם. קיטה, אצלך, 2-0-9-0. חזור שני. וואט, סטנד ביי, צ'יטה, 070-25 מייל, תמשיך עם ג'וני. ג'וני מספר 1 עד 2, גדעון ימינה לכיוון 1-2-0. אין לי קשר עם הבק... יש כבד באוויר. יש לי ספייק, בכיוון הזה. כרגע מעל השדה. כיוון לשדה? וואט, כמה כמולה, וואט, דרך כמול לכיוון 315, חם עליך, F-16, ברא, 315, 13 מעל, חם עליך, משעה 9. חוק לשמאל. בקר, אתה רואה את הכבד? כבד כרגע, אני רואה אותה על המסלול, T-17, נכון? וואט, כיוון הביתה, 2-2-0. שים לב, אצלך בצד שמאל, אויב. כבד עוד לא המריא, הוא תחילת המסלול לכיוון דרום. אודי 2-2 קשר עין איתו. אני חוג לשמאל, 16 קרוב עליך, גובה 5, רשאי פה, רשאי תותחים.
עוד פוקס 2. אסף, אתה אומר כי מ-F-16 שים לב, ציוני יופי של ספאט. טוב, קאמי שלי 1-1 כיוון הביתה. נמצא דיק 9. תודה. פרס כיוון הביתה, 2-2. בקר. יובל, אני רואה פה עוד חופים. ג'וני, אתה אמר שעוד זוג לפניך, ספייקים, כן, כרגע אתה חולף, חולף אותך משמאל לימין. בקר, אתה רואה את הכבש. הוא בחנייה, הקשר על עוד 2-2. עוד לא אמרי, עוד לא אמרי. בקר מצ'יטה, אני כרגע מיירד לכיוון 050, שני אדומים. חיובי, תן עזרה לג'וני, ג'וני שם עם מי... בקרב... צד ימין שלך, שעה 3-2-9-0-6 מעל לגובה... גובה 17. רואה במקום. גולש בקר עירות, בשבילך, ברא, 038, 27 מייל, גובה 15 אויב. בקר, 724, אני גם פונה לכיוון 072, לעזור לחבר שם. רשאי. שלילי, אני כרגע לא נעול עליו. ג'וני, כרגע אתה חולף, אתם בפרבול שלושה מטוסים, בפרבול עם 1F16. צ'יטה, אסף וג'וני, אתם בפרבול, שימו לב. גולש, קיבלתם מבקר? לא לעלות על המסלול, כבד ממריא. גולש, מה אמרת לגולש? גולש, 050, 17 מעל גובה 12, חם עליך. כן, אני לוקח דרומה, אני מחכה לכבד, אני רוצה להגן על הכבד. ממריא עכשיו, כבד ממריא עכשיו. אתה מאגן עליו, זה האדום היחיד שמאיים עליו כרגע מכיוון צפון מזרח 044-14 מעל לגובה 12, תפנה עליו. בקר 724, בקר מצ'יטה. צ'יטה, כולנו הביתה לכיוון מצוין, זה אויב. צ'יטה הביתה, 180, ג'וני הביתה. השטח נקי פה? הכל נקי, 180. נתונים לגולש, בקר נתונים לגולש, לאדום. גולש לאדום, לירות 064-11 מה לגובה 9 בירידה. שעה 2 שלך, כרגע חולף משמאל לימין. גולש לירות 080-10 מה. מה זה? בקר, תן לי בבקשה כיוון ל... בדי ספאק, 16 בשש שלי קרוב. 180. זה 1-8-0 אסף, 1-8-0 ג'וני, 1-8-0 גדעון, 1-4-0 גולש, כרגע חם עליך F-16 בשעה 12 אתם מרצ'י 0-7-0-5 מייל שעה 10 שלך, שעה 11 גובה שלו, גובה גובה 6, חולף אותך מצד שמאל בשעה 10 כרגע תדעי מבקר עירות 0-2-0-10 מייל, גובה 6 חלפת אותו גולס, חוק לשמאל, חוק לשמאל לכיוון 2-7-0 אדי, על אף שלך, 0-2-0-7 מעל, הוא פונה משמאל לימין, גובה 6, רשאי גולס כרגע פוקס של דדי באוויר גולס, חוק לשמאל, חוק לשמאל, חוק לשמאל, הוא יצטרך בשעה מאחור אני בצד שמאל גולס, חוק לשמאל, דדי תמשיך עליו איזה נתונים, 0-3-0-5 מייל, כרגע אין פגיעה. גולש, בשבילך 0-5-0-2 מייל, על האף, גובה 4. גובה 5. גולש, 12 רשאי טיל. בא מימין לשמאל. על האף, גובה 7. ג'וני ממריא להגנת הכבד, תן לי נתונים. יופי של ספאק. ג'וני. מצוין, ג'וני דרומה 180, גדעון דרומה 180, כרגע נקי, כרגע נקי, מטרה יחידה באה מכיוון צפון, אסף, יש זמין? יש לי רק גלחון אחד. איפה הקבל? שקט על הקשר, כבד כרגע אמרי לכיוון צפון, דדי בגולש ברא, לכבד 230, 20 מעל. גובה של כבד 5,000, כרגע הוא בא לכיוון מערב-מזרח. אסף,
Winchester. כבר סטטוס? RTB. אין לך טילים? 2 חום, מה אתה צריך? 2 חום, קח ימינה לכיוון 270 במיידי. 270 אוויר. אסף, ברא לכיוון 020, 19 מעל, F16 גובה 3 ו-1 קר. בקר, איפה הכבד יחסית לבסיס של הכחולים? הכבד כרגע צפונית מה... בקר, נתונים לציון לכבד? אמיר, אתה עם כבד? חיובי. אוקיי, פיוד, כבד אצלך ב-1808 מעל, גולש אצלך כבד בצד ימין מאחורנית 160-11 מעל. יש פרנדלי אחד וכרגע נגיד. איפה הכבד ביחס לג'וני? ג'וני, כבד אצלך צפונית ממך. אתה יצאת לים, ג'וני, סוצ'י מאחריך לכיוון צפון. כבד אצלך, ג'וני, ב... 20 מעל כיוון צפון. הוא עושה תמרונים מוזרים, שלא יתרסק בטעות. כחולים עוד כמה, כחולים עוד כמה סקאדים נשארו, נראה לי שניים? אסף על אף, אסף על אף, אתה מאפש גובה 4, רשאי פוקוס. לדעתי כן, למי ששאל לגבי הסקאדים, אבל צריך לאמת. כמה כחולים יש פה באוויר אוויר עם הכבד? נתן, 270, נהירות, אסף חלפת אותו. נראה לי כמעט כולם. מי שיכול שילך לתקוף את הסקאדים האחרונים, 5-6. מעולה. עוד מישהו שיכול ללכת לסקאד 7, יש מספיק אוויר אוויר. גולש, יש לנו J17 ו-F16 מצפון, אני מציע... עוזי 2-2 הולך לתקיפה. גולש לוקח צפון, נתן לי נתונים בקו. אמיר, אני צריך אותך גם ל-F17, לניקו ולברטיגו. 3-6-7 לשניכם. ברש, קח ימינה, ברש, במיידי ימינה, 3-4-0-8, מעל חם עליך, גובה 13. שעה 2. אסף אצלך מטרה מצד שמאל, גובה 34, הוא בא. יש אחד גבוה, גולש, תפס. גולש ברא, 3-4-0-22 מעל, גבוה 34. הכבד נחת בשלום, הכבד נחת בשלום. כולם לסקאדים, כולם לנוצדיק 6 ו-7, כולם. יובל לג'וני, תן כיוון RTB. נוצדיק 9. ג'וני, תדע אצלך בשעה 7. ג'וני, תדע אצלך בשעה 7. רשאי שמאלה לכיוון 2-2-0 מעל השדה. יש לך אדום לגולש? גולש חיובי, אדום כרגע מולך, סטנד ביי. בקר מצ'יטה נכנס לפיינל 356. 3-2-0-7 מעל, גובה 34. גולש 2-9-0 לירות. סף, פול מצרת, 1-5-0 לדרום. גולש ביצע. דדי, אני צריך אותך גם בעזרה, 3-2-0 גובה גבוה, כרגע הוא גנתי. גולש, לא יצא טוב. לא רואה את הפוקס באוויר. דדי, לירות, 3-1-3-12 מעל, גובה 26 בירידה. אסף חולף אותך בצד ימין, גובה 23 בצד ימין חולף אותך. יש כיוון 3... 3206 מעל, כרגע הגנתי גובה 16. דדי, כיוון 3301 מעל, הגנתי לכיוון צפון. אתה עצמאי? צ'יטה פיינל 05. ג'וני, תמשיך בכיוון, כרגע נקיטות מהים, כיוון 244 לאימרון. נכנס עם הרוח. אמיר, 2-4-0 עם הרוח. 2-4-5. לדעתי יש אמנה קרובה לאף גובה 4, עוד רגע משגר.
הוא לשצי הגנתי, דדי רשאי, רשאי, גובה 10 עליו. לפנות מסלול בבקשה, לפנות מסלול, לא לעלות. קשר ריינצ'י איתה, קשר. יופי של ספלש. גולש אתה... דדי הפלה. דדי מצוין, דדי סף שמאל יש עוד מטרה, דדי ניקו חזר, גובה 11, שעה 10 שלך, ברה 3, 2905 מייל, גובה 14, גובה 10. דדי 3006 מייל, חם עליך, גובה 9. שעה 9. דדי גיבל. גולש תחזור לכיוון צפון 330 לירות. בין גובה לגולש? גולש גובה 10, דדי כרגע הוא חלף אותך לדרום ועליו שלך דדי תמשיך עם הכיוון עליו גובה 20. דדי מתגונן חם, דדי מתגונן חם מאשוח עליו. נתונים לגולש. גולש גובה 9. קיבלתי מטרה, גולש תמשיך לכיוון צפון, ברה 360, 18 מעל, גובה 17, חם. דדי, אתה הגנתי, תמשוך לכיוון דרום. פקד 7. שים לב, הוא נייד. פקד 7, והכבד שלהם. שקט על הקשר, גולש 357, 12 מעל, גובה 14, חם. גולש פגע. גולה 3547 מעל גובה 13 בטיפול. דדי אתה יכול לחזור. דדי חוזר. עוזי 22 לקחת תקיפה או ירות? ירות, ירות. אתם מטפלים בשיירות, סקאדים? ירות, גולה. מטרה לכיוון 2310, 3110 מעל, גולה פלש, יפה. גולש ביצע, תן לי עוד מטרה. גולש בהמשך, צד ימין שלך שעה 1, קרוב מאוד גובה 19, שעה 1. דדי, קח 270 לירות. זה על הדדי? שימו לב שתוקפים לנו את הבונקר. דדי, 270 לירות, גולש כרגע במרץ' בפורבול. אבל יש לי מטוס על האף, מה זה מטוס על האף שלי? אויב, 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 גובה 19. גולש רשאי? גולש ביצע על עוד אחד, נפל. מצוין, מצוין. גולש, אם יש לך זה, אוויר אוויר. נגמרו לי הטילים, אני חוזר. דדי, אתה אחד מול בודד, גובה... 3014 מעל, גובה 1600 בטיפוס. איזה גובה לדדי? דדי, אתה אחד מול ארבעה, אחד מול ארבעה, שים לב. דדי פונה לאחור. יפה. אחד, אני צריך אותך לעזרה. מישהו בהמראות, חבר'ה? צריך אוויר אוויר. אוויר אוויר. מה? לא. תעלה, תעלה. אוהד, אני יכול להמריא במיידי לאוויר אוויר. אוהד, 307. דרך ימין 307 במיידי. חסר לנו סקאד אחד וניצחנו. סקאד 7. שימו לב, הכבד הלך סביב. לא, לא, הכבד כבר סיים את המשימה שלו, כבר ראיתי, הוא סיים את המשימה. אפשר להוריד סקאד עם תותח. רק סקאד 7 נשאר, כולם לסקאד 7 בקר, אם האדומים מתקרבים לבסיס, תגיד לנו. האדומים מתקרבים לבסיס שלנו, יש 4 באדומים ודדי ב... בקר, כמה מזנב עליי? 4, אתה יכול למשוך אותם אם אני אשמח, תח צפון, 360 ל... תעסיק אותם. דדי מיד בגלל דלק, יש עוד מישהו שיכול להיות אוויר אוויר ליד הבסיס? דדי לוקח צפון, אני שנייה על דלק, מה זה? כן, אני יוצא עכשיו עם אוויר אוויר. ג'וני עכשיו באוויר, אוויר אוויר. תן לי כיוון צפון. 360. אמיר, לך לסקאד. אמיר, לך לסקאד. אוהד, אני צריך לך... אוויר אוויר מלא מעלה. אוהד, 316. מה נ"צ סקאדים, תזכירו לי? 7-8. אחד, שמונה. דדי, אתה אחד בפרבול, שים לב, תמשוך אותם. שבע. אסקאד זה נ"צ שבע. אסקאד זה נ"צ שבע. זאת
צדיק 7 סקאד. זדי אתה פרפול, שים לב, תפתח עיניים. אוהד, בזריזות 308 20 מעל. אסף, בזריזות 350 20 30 מעל. ג'וני, ג'וני 350 30 מעל. אוקיי, רשאי. איבדנו את דדי. אסף, תראו לנו מטרה זו ב-19, לעשות את זה מרדום? בקר, אני רואה לפי ההודעות שגם הדקת 7 הושמט. אז מה חי עדיין? לא, שלנו, שלנו. אה, אתה צודק לגמרי, נכון. בקר, מטרות לגולש. פליש, תמשיך קצת. וואו, שולה עכשיו אוויר אוויר. וואד, על האב, וואד, על האב. 350-11 מעל גובה 18, שגר. שמש דדי עולה לסקאד, אני אלך לסקאד עכשיו, סקאד 7. אסף, מטרה בשבילך, אסף, אם קיבלת. אסף, 344, 21 מעל, מטרה חמה, גובה 7. בשבילך, מטרה... אני לא יודע. 350, ג'וני, 350, 18 מעל. גובה 13. אמיר, אלך על לסקאד. גולש, תמשיך צפונה. וואט, צדיק, גולש, מה אתה? גולש, 20 מייל על האף, הדון גובה 14 מבצע. שים לב, לפניך זוג F-16 שלנו, F-18. גולש, אל תבצע, חכה, סטיל ב... יצא פה. יצא פה, מעל האף 13 מייל ממני? חיובי, חיובי. עוד, אני רואה שהוא מתייחס. שני פוקסים יצאו. ג'וני 3 גולש, לך לכיוון בבקשה 0-2-0 לעירות. גולש, 0-1-0 11 מעל. נתונים לגולש. גולש, 0-1-0-18 מעל, גובה 9. כרגע חם. יוני, אצלך שעה 1, שעה 1, מטוס קרוב עליך, חם עליך. ג'וני פוקס 2 ספש. תן לי עוד אחד. שעה 1, שעה 1, קרוב 0-2-0 10 מייל. גובה 10. איזה גובה? גובה 10. על האף שלך אתם מרג'. תעשה משיכה לגולש על האף שלך 3-6-0-8 מייל, גולש. גולש יש, מתייחס, גובה 9. רשאי, רשאי, איבדנו פרנד. גולה שעה 11, רשאי, 3-3. מי זה על ה-12 שלי? פרנדלי. בקר עוזי 2 על הנוצדיק. גולה שפיל, תן לי מטרה נוספת לגולה. גולה שכח לירות 3-0-0, 15 מייל, גובה 18. מטרה בשעה 10 שלך? בשעה 12. חמה עליך. מספר 2, 3-2-0, 20 מעל, מטרה גובה 20, אתה מספר 2. לגולש על האף 11 מעל גובה 20? חיובי, 2-3-0-0, 10 מעל, מטרה חמה גובה 21. מגע. בקר איפה הבונק? בקר מג'וני, צריך אוויר אוויר או סקאד? סקאד, לך לסקאד לכיוון 0-3-0. גולש מזה פוקס. בקר, כיוון הסקאד, אמיר. גולש הפיל מטרה, תן לגולש מטרה נוספת. גולש, מטרה אצלך בשעה 1 נמוך, גובה 8, חולפת אותך כרגע בשעה 1 מימין לשמאל, עליו. קרה? חוק לשמאל, גולש, חוק לשמאל. בקר, אמיר, איפה הסקאד? מטרה גובה זה. איפה הסקאד? מטרה לגולש, תן לגולש נתונים. דדי נעול על הסקאד ענה, אני מקווה שהקרפה יעבוד. יש מטרה בצד שמאל שלך כרגע, חוק לשמאל, היא בשעה 11 שלך, חוק לשמאל, גולש. מה המרחק שלו מהמטרה? גולש, תן משם כרגע פוקס של אסף על המטרה שלך. הוא התרסק, אוקיי, כרגע נקי, אסף לכיוון צפון 030, זוג F-16 חמים. גולש צפונה לכיוון 020.
דדי, אין לי סקאט פה, אני חושב שזה... שלי, דדי נעול על הסקאט 360, סקאט כנראה 025, 11 מייל. דדי נעול על הסקאט בברקת, הכל טוב. פוליס צפונה לכיוון 030, אסף צפונה לכיוון 020, 18 מייל, גובה 32, בודד, חם. מי דיבר? אוהד צפונה לכיוון 360, כרגע 40 מייל, תפס גבוה. פולש גובה 40, גובה 32, ברא, 020, 19 מייל, חם, מצפון לדרום. אני עם טילים קצרים, אני מעונן ומתייחס. אוקיי, אסף, ברא, 030, 16 מייל, גובה 15. אסף, שעה 1 של חג. חוזר לאסף. אני נעול עליו, נעול עליו. אוקיי. יאללה, דדי. פוקס 32, גובה. אמיר, אתה הולך על הגבוה? חיובי, שיגרתי פוקס. ורש, אני צריך אותך לגבוה גם, ורש, 320, 30 מייל. מי עוד הולך על הסקאט? מי עוד הולך על הסקאט? חוץ מדדי? ג'וני. 24. אני 25 מייל מלצדיק 7, כמה המרחק שלו משם, דדי? יש לך 25 מייל, גדעון. 25 מייל לצדיק, אבל השאלה אם הוא בסטטי במקום? דדי, החליט הסקאט, הסקאט בתנועה. אוהד, יודע להגיד אופסט שלו מנוצדיק 7? אוהד, בקר? לא, אבל רואים אותו בברקת, בוואי טוק רואים אותו בברקת בשידורה. מאוד. יפה, 340, הוא מתייחס, קח לכיוון 340, 330. גולי, אז גובה יורדת לכיוון... User joined your channel. 360, 25 מייל, 20, גובה 20 בירידה 17. אנחנו בטיסה, אל תפריע. User left your channel. גולש מטרה ירדה כרגע לכיוון 333 10 מייל בהגנתי גובה 7. אמיר אתה במרדף לכיוון 280-300 אמיר. אז תמשיך לכיוון 340-20 מייל. זוג פרנדלי לפניך. אמיר מטרה בא משמאל לימין. אמיר מטרה משמאל לימין גובה 5 כרגע ב-12 שלך. יוצא גולס תעזור בגובה 15 עלה גולס גובה 15 עלה מטרה 3505 מעל גולס פוקס אמיר פוקס שלך אקטי אמיר תלך הגנתי הגנתי גולס יופי של פוקס תלך דרומה גולס דרומה אמיר דרומה גולס חוזר נגמרו לי הטילים מצוין, דרומה ויש ארבעה אדומים אמיר, הלך ל-090 גולש, 270, 270 גולש לפתוח, לפתוח, לפתוח גולש נפל למה הוא נפל? הוא לא נפל, הוא נטש, הוא נטש, הוא לא נפל אה, קיבלתי אמיר, תמשוך 090 וואד מטרה, שעה 1 020, 10 מייל, גובה 6 020, מטרה, גובה 6 אמיר, דרום ה-180 עכשיו בקר, אתה יודע איפה הסקאד 7? אתה רואה אותו? כרגע חלפת אותו מצד שמאל שלך בשעה 8 נו צדיק, אני לא יודע איפה הוא נמצא, אני לא רואה אותו עוד מישהו עוזר לדדי עם הסקאד? גדעון, שיוני, חיובי, 2-4, אני ממש עליו, הבעיה זה המזרקים שלי, עובר איתך ממור לימין, אוהד לימין, כיוון 1-0-0-5 יש לך אותו ב... אמיר הגנתי, אמיר הגנתי חיובי, חיובי, תן לי שנייה, אני מוציא לך מצדיק לא, זה צריך, לא צריך ורש, תשגר, ורש עליו, יש לך שתי מטרות אמיר, יש לך שש, קרוב, קרוב, מסוכן, תשבור, תשבור לימין בקר, אתה יודע אם שני חולים הושמדו? אוהד, יפה מאוד, אוהד, יפה מאוד, אוהד זהו, זהו, זהו אוהד ימינה לכיוון 270 בבקשה תלך דרומה 180 מטרה 180 וואו תודה אדי שמאלה לכיוון 300 גדעון חלפת מטרה תחזור בקר אתה יודע חיובי חיובי בקר האם אתה יודע ששני הבונקרים של הכחולים הושמדו? אין לי מושג כזה
אחד רק ראינו. חיובי, שניהם מושמדו. 240 עליו, מטרה קרה, גובה 8. ועד גובה 8 עליו, תנעל תפיל. היא קרה. זכה מטרה הולכת לכיוון 240, קרה מאוד. תסתובב, ויפ בא מצפון, תסתובב דרך ימין אם אתה יכול, או דרך שמאל. בקר אמיר ברא? קשר ברא לויפ, 280 לירות, 270 לירות. גובה. תקשור ככה, סטנד ביי. גובה 13 וחצי, 14 בטיפוס. כבר טיל עליך. סליחה. אמיר, 270 לירות. 240. פוקס אוהד צד ימין שלך מטרה כרגע קרה קח לצפון אוהד צפון על 3-7 תן לי מטרה לשנייה 2-4 בגלל יש אבל רד ווינד כתוב לא יודע מה כתוב נראה לי סתם רד ווינד זה מה שהיה רשום נראה לי זה אמור להגיד בלו ווינד, לא? לא יודע. אוהד, מטרה לכיוון צפון. אוהד, מטרה לכיוון צפון, רגע, לא הבנתי, נגמר, לא? דדי, מוכן להעביר אוויר? המשימה נגמר עוד 40 שניות. תן לי גולה שאוויר אוויר. נראה לי השרש. כל הכבוד. ריפלי ושלוח לנו את הסרט, מתים לראות. מישהו יודע להוציא לוח תוצאות? אפשר, או את יפה במבריק, את הפגיעה. כן, תכף אלון יעשה לנו את השמש, הוא יודע לעשות את זה. Oh my god, חבר'ה. אלון, אתה יודע לעשות כאילו... אני עכשיו ישר למקלחת. סיכום כזה של הכל? שאני לא נופל בכלל פעם אחת. טסת בצד הפוך לגמרי. אני? למה אתה מחרטט? רגע, גולש, מה השאלה? סורי. עשיתי התגנבות יחידית. שאלתי אם אתה יודע להוציא טבלה של כל אחד מה הוא עשה.